וברך, כבוד הרב. שבת שלום וברך לכם, למאזינים כולם. חזק וברוך, ואנחנו יוצאים לדרך. איתנו המאזין הראשון. שלום לך, יהושע ממודיעין אלית, בבקשה. שבת שלום, כבוד הרב. שבת שלום וברך. רציתי לשאול, מה המקור למנהג שנוהגים להגיד שלוש וביתך לפני תפילת מנחה? והאם יש איסור להתפלל תפילת 18 בלי לומר שלוש וביתך? ודאי, וצריך לפני התפילה לומר מזמורים ודברי שבח לשם יתברך, ודאי אשר לבוא ולהתפלל. אז בשלמה בשחרית ובערבית יש לנו את קריאת שמיים ואחד יוצר, אבל במנחה לפחות לפחות יש את אשר יושבי ביתך. ולמה דווקא אשר יושבי ביתך? א', כיוון שיש שם לפי אלפה ביתה, זה הולך לפי אלף בית, וגם יש שם את הפסוק אשר יושבי ביתך, כלומר עצם הישיבה בבית הכנסת, אמרה אומרת, מקיים מצווה, אפילו לא למד. וגם כיוון שיש מי שכתב, יש מדרש שאומר שאמירת יושבי ביתך כאילו אמר את כל התהילים כולם, וזה הטעם שאומרים אותו גם לפני סדר הסליחות. סליחות לא מתחילים ישר, אלא אומרים קודם אשר יושבי ביתך, וחצי קדיש מתחיל שבט יהודה וכו'. אז לכן צריך להתפלל מנחה שיכין את עצמו כדת וכהלכה, וגם לומר את סדר הקורבנות, קורבן ילחמי לישי, אחרת על מה זה במנחה? זה בא במקום קורבן בן הארבעים. צריך לומר את הקורבנות ואת הפסוקים של קריאת הקטורת עם כל הסדר פתאום הקטורת. צריך לומר לפני מנחה. ברוך תהיה. תודה רבה, יישר כוח לשואל, חזק וברוך לרב. אנחנו עם יעקב מתוך יעקב. שלום הרב, שבת שלום. שלום, שבת שלום. הרב, הדורות הראשונים היו חיים 900 שנה, ועכשיו במסכת את האבות אומר 100 שנה זה חלף למעבורה. מה זה מטריד אותך? לא, אני שואל מה הירידה הזאת של הדורות, של הזמן, החיים. טוב, אז יש לזה, רבנו בחי כותב הטעם שאז היו מאריכים ימים, שאז לא היה קיץ וחורף, אביב וסתיו, אלא היה כל הזמן אותה מעלות, בוא נגיד בערך 20 מעלות קיץ וחורף כל השנה כולה. אז כיוון שלא היה שינויים במזג האוויר, אז האנשים חיו לאורך ימים ושנים. אבל אחר כך הרי דור המבול, אז כתוב עוד כל ימי הקציר, קיץ וחורף, ואביב, וזה לא ישפוטו. זאת אומרת שאז נעשה ארבע עונות בשנה. כיוון שיש ארבע עונות והזמן מתחלף, אז החילוף הזמן מקצר קצת את הבריאות של האדם, ולכן החיים נהיו יותר פחות ארוכים. תודה. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום, יישר כוח לכבוד הרב. עוד מאזין ממודיעין עילית, שלום לך, בנימין, בבקשה. שלום וברכה. שלום הרב, שבת שלום. רציתי לשאול לגבי חיוב לתת מעשרות, האם האברך צריך לתת למה שאשתו מקבלת או מהמלגה של הכולל, ואם כן, למי הוא צריך לתת? מלגה של כולל פטורה ממעשרות. הסיבה היא כיוון שהיא עצמה ניתנת על ידי תרומות שאנשים נותנים, והתרומות שהם נותנים זה מעשר, ולא מצינו שהם מעשרים את המעשר. זה טעם אחד. טעם שני, זה ניתן לו כדי שמינימום של סדר המחיה, ולא בשביל שיחלק כעת מזה מעשרות. מעשרות חייב רק בכסף של רווח שהרוויח מעבודה או מאיזה מסחר שעשה. עכשיו לגבי מה אישה מרוויחה, שוב זה כעת צמוד למדד המחיה של המשפחה, כמה ילדים במשפחה וכמה היא מרוויחה וכמה זה כן. אז יוצא שלפי זה, ואז כל אחד כמובן נשאל רב,
והתייעץ איתו כמה אם הוא צריך וכמה צריך להפריש ממה שהאישה מקבלת מזכורת. ולמי? למי? זה לעניים? כן. עיקר המעשר זה לעניים? אברך אחר זה נקרא? הנה, אתה רוצה את כל ההלכות של מעשרות, אני אפרוס לפניך עכשיו. תודה. עיין במבשרת ציון, יש שם תשובה מפורטת. תודה רבה. תודה ויישר כוח לכבוד הרב, אנחנו ממשיכים עם המאזינים.